אנחנו דורשים שזה ייגמר. שתחתמו על העסקה הזאת ותחזירו אותם הביתה. כי לחיים של הבן דוד שלי אין מחיר. הוא לא חלב. איזה עסקה? עסקת נתניהו, אתם הצעתם אותה. איזה עסקה? יש עסקה כרגע שחמאס מוכן לקבל ואפשר לחתום? קיבלנו תשובה סופית מהחמאס, אדוני? מכירה דבר? לא, שאלתי. קיבלנו תשובה סופית מהחמאס? אני יודעת שאתם לא חתמתם על זה. אדוני שר האוצר, אתה אמרת שלא תתמוך, אתה אמרת שלא תתמוך בעסקה, ואמרת שזה בגלל עניין של מחיר. אני רוצה לשאול אותך. באמת לא אתמוך. זאת... שואל האם יש בכלל עסקה שיש על מה... אתה אמרת שלא תתמוך בעסקה, ולכן כנראה שיש עסקה. אנחנו נמשיך להתאמץ, אנחנו רוצים מחיר, לא סיכונים. להפוך כל אבן כדי להחזיר חטופים. אנחנו לא נתאבד קולקטיבית. וזו הדילמה. כאילו הציל עולם ומלואו. כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. כל המציל... אתם צודקים. חן, אני רוצה, חן. אתם צודקים מאוד. אבל... אבל בואו אני אלמד אתכם... אני אלמד אתכם עוד הלכה אחת מאוד חשובה. די עם הזכירות הזו. אל תלמד אותנו הנחות. תודה, תודה. אל תלמד אותנו הלכות. אין שחצן כמוך בעולם. תתבייש, אתה אומר להם. תתבייש. מתי תלמד אותנו? תעשה לי סופה. אתה חושב שיש בך משהו יהודי שאתה משאר ככה? אל תלמד אותנו על עסקת שליט. אתם עשיתם את העסקה הזו. אתה תלמד אותנו. אתם הייתם במשמרת שלכם. הפקירו